Post. Post. Просто делай это. Просто делай это. Just do it. Just do it, Shalom. Masim Shirim. אה, גם ככה אני לא שומע. אתה באמת לא שומע אותו. אוקיי. שמע, אף חופר לי עם השירים שלו. וואי, זה שילוב יפה, נכון? זה. רגע, זה. רגע, אוהב, איך אתה שומע את זה? איך זה? כן, איך הוא שומע? אה, הוא עושה לייב! אתה עושה לייב. What the fuck? מה, איך אתם יודעים שהוא עושה להם? כי הם בערוץ שלי. יש להם סאבים. שכחתי איך קוראים לערוץ שלך, אבל יש לי אותך. איזה פיגזו. שלח קישור, פיגזי. למה? קישור לזה, ללייב. נו. חפש פשוט פיקזי. פיקזי? פיקזי זד, אוקיי? תחפש פשוט פיקזי זד. מה ביקשתי? ימלא, תגיד לו אוף שיש לידי מישהו. אוף, יש לידו מישהו, אוף. תוריד לו 8. די, די, די. מה הוא עושה? למה הוא יצא? רגע, איך קוראים לזה שלך? פיקזי זד. לשלוח קישור פשוט בפאקינג קבוצה. כן, שלח. תראה את המגעים האלה. אתה לא ממשל. אני שואל. שואלי? עוד בר. דה פאק. טוב, דה פאק, עונה. נו, אוף, שים פעם אחת. שתיים מסתכלים עליי. וואו. איזה גייזר. שלחת. שמעו אותך. פאגר. אוהב, ראית את זה? פאגר. רונה, יש לי 3 צופים. תסתכל עליי, תסתכל עליי. תסתכל עליי. תעשה אותו מוד, אריאל. תעשה את אוהב מוד. מה לעשות את אוהב, מה? מוד, אתה יודע מה זה? מוד? הוא לא יודע מה זה מוד. מוד אני יודע מה זה. מה זה לעשות את אוהב? הוא רוצה שהוא יהיה אצלך מוד. מה זה מוד? מה אתה רוצה? שאוהב יסביר לך, אני כוח. איך הוא יסביר לי? חתיכת חמור. שיתקשר לך. אני כוח. מה זה מוד? אתה אומר לי, אני יודע מה זה מוד, אבל אין לי כוח להסביר לך, אתה חמור. איך אני אסביר לך עוד? סתם, מה זה מוד? איזה מסכן אוהב. למה? עושים לו סטרים סנייפ. עושים, כן, בטח, עושים לנו סטרים סנאי, בטח. איזה מסכן אוהב. שמעו אותך עוד פעם.
יאללה, אני אכבד את הלייב שלך, אני כבר גם אשמע אותך בגלל זה. תשמעו אותי פעמיים. מה? שינו את הבאג הזה שיש דיליי בין המיני. רק גילית את זה עכשיו? שהיה עדכון לפני שנתיים? אני לא מבין. אז פוקט. או בוגי בום, בואו נל בוגי בום. וואו. בן סבונה, מה קרה? אף אחד לא הורג אותי. תן לי אותו, תן לי אותו. לא, לא, אל תצא, אל תצא. סליחה, סליחה, סליחה. סליחה. סליחה, אריאל. בואי, אני אדפוק לך אחד. יאללה, פח. די, די, די. בול פה, אחי לא ראיתי אותו. תשאיר לי את הלוט שלו. אבל אני גם נלחם! מה? תצילתי, תצילתי, תשאיר את האבי שטגן. נו מהר מהר תצילתי, נו. נו! תשאיר לי קצת לוט, אני צריך כדורים. בוא. הנה, תביא אותו. תביא רק את הכדורים. נו, תביא כדורים. נו! אז לך כאן, לך זדיין, אני לא נותן לך מי. מה? אבא שלך לתת לי כדורים, אני על שלוש. אז בוא קח. אני לא על חמישים. הוא על חמישים. אם אתה לא נותן לי כדורים, אתה לא מקבל מדקיט. יש פה... כן? מדקיט? יופי. ומיני. תן. מה זה? מי איפה הוא? אחי, הייתי וואן שוט בגללך, יא חמור. מי איפה הוא? כוסימה שלו, אני לא רואה אותה, הסקין המזדיין הזה. אוי, קורא לה משחקה כזה. רוצים פלייגראונד אחר? עונה מה? רוצה פלייגרונד אחרי זה? נראה, מה אמרת הרוב? אני מדבר איתו מהדיסקו, זה לא כאילו. רונה רוצה אחרי זה פלייגרונד? נראה, לא יודע. שאל את אוהב אם הוא רוצה פלייגראונד כדי שנתאמן על ה... כאילו, לטורניר. איזה טורניר? כאילו לא טורניר, זה של מורן. איזה מורן? צ'אלטו. אוהב. הוא נראה לי מתקשר אליך, לא? הוא מתקשר אליך או משהו? אוהב. רוצה אחרי זה... אוהב. אוהב, רוצה אבל פלייגראונד? אוהב? אבא, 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 אבא. יא בוי. אבא, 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 אבא. אבא. רוני, הוא מתקשר אליך. אני יודע, סתום תפיר. אני יוצא מהדיסקור, ביי. טוב, אוהב, אני שנייה יוצא כדי... לא משנה, אנחנו גם... מה?
אני יודע איך זה יעבוד לי, אבל כאילו אני צריך לסגור את המשחק ולהדליק אותו מחדש. עזוב רונן, זה לא באמת יהיה משהו, עזוב. איך אתה מה? סבא. אבל די, תגידו שיפסיק את השירים, זה חופר לי את השכל, אני לא יכול. אסקרי משתיק לג'נדרי, אסקרי משתיק לג'נדרי. זה אוהב, זה לא אני. מה? מה? לא. אה, לעשות לך לידר כאילו? אה, הבנתי. אתה בלייב? איך אני עושה לך? אוהב, איך אני עושה לך? מה? אה, אורל, גם בלייב! אורל, גם בלייב! אוהב, אני לא יודע איך עושים אותך. במיוחד של מה שכתבתי, כתבתי לך מקודם משהו, נכון? נו, נכון. נו, במיוחד על השם שלי, ואז אמור להיות כתוב חמוד, אבל שיפוליה. לא כתוב לי, כתוב לי Go to channel, report, remove, put user in timeout, or hide user on this channel. אין לו מופע כל כך איך עושים מאוד, אבל אמור להיות שמו, אני כבר מוכן, אוקיי? מה דפה? טוב, אוהב, אני אחפש שנייה, אל תרגו אותי. אופה. אוי לא נו.
מה? למה מחקתי? פאק אוהב, בטעות שמתי אותך בטיימאוט. מה? אני לא יודע, זה לא נותן לי להוריד. אחי, זה לא נותן לי לעשות. מישהו פה מוכן בכלל? אוהב, רונל? אוהב, אתה מוכן? אה, בילדינג פייטס? יאללה. סבא, אז מותר בוגי בומבס? אוהב ופומפות. אה. אבל עם פומפות אפשר? אני פה שנייה. אוקיי, יאללה. למה? מסכן רונל. אוקיי, אני לא... אבל אם הוא יהיה אותו מנצח? הבנתי. איזה חכם אני... רגע, שנייה, אני מקס חומרים, אני אוסף. יאללה, אוהב. אוי, לא, סליחה. פה. זה בלי לחסום. סבא, אין. סבא, יאללה. היי, לא, זה פתח לי את הריקודים בטעות. במקום לבנות. אחי, זה פתח לי את הריקודים במקום... תראה אפילו בלייב שלי, בוא תראה אפילו בלייב שלי, זה פתח לי את הריקודים. סבא. אוה, והמנצח מולך? הלאה, בוא רונל. איזה מסכן אתה רואה. יאללה. ב-55. בלי לחסום. אתה יודע איך. אאוץ'. וואטה פאק.
Ангония, ну сам. Кама и тебе-то? А, что в тебе-то отшесть? А ну вам еще за кавалерика. אני נפלתי, אבל אני חי. יאללה. לא. כן, זה היה קרוב. אאוץ'. טוב, אני מתאבד, אין לי כוח. What the fuck? זה פתח לי את המצנח בול מעל הבילדינג פייט. שמע אחי, זה פתח לי, רונלד, כשאני הייתי מולו אבו הרגתי, אתה יודע למה? זה פתח לי במקום לבנות את ה... איך קוראים לזה? את הפירמידה? זה פתח לי את ה... את ה... זה. הפירמידה שלי ב-V, אוקיי? ולחצתי בטעות על B, וזה פתח לי את הריקודים. אתה בא? רונלד, אתה בא עוד קרבות? יאללה רונלד, בוא. למישהו יש קוזי? אוהב יאללה, בוא מולי, ניצחתי את רונר. בבקשה שזה לא יפתח לי את הריקודים עוד פעם. רונר, מה? אחי, אתה יודע מה? אז יש לי ב... זה לא כמו אצלך בפלייסטיישן שהכל אצל כולם אותו דבר. אצלי, זה ב-V, איך קוראים לזה? הפירמידה? ב-V, אוקיי? והריקודים זה ב-B. ולמה אתה לעזאזל עם בוש? רונל, אני צריך קוזי, רונל, אני צריך קוזי, רונל. וואו, אפשר קוזי? זה היה וואו. אני מחפש פה למות, מצאתי שתיים בדיוק כשאמרתי את זה.
Wow, is this sound. Tu vei a lavare i bagni, sempre così? הנה, רואים? זה פותח לי את הריקודים. אני שם לי קוזי פה. אוקיי, אני בא, אני בא. הנה, אני ליד טילטל. הנה, אני פה. אוהב, אני בכביש. מה, אתם מפגרים? מה זה בניות האלה? או, אבל כמה שילד אתה? אז אני צריך להוריד לך. אז חכה עד שאני אשיג פול. 50. מה אתה מטומטם? אבל למה אתה... מה אתה דפוק? עכשיו אני עולה עוד פעם 64 HP, נו מה, הוא דפוק. אוהב, אם אתה על פול יש לי פה צ'אג. אה, לקחת את הצ'אג הזה, נו. אללה. מה אתה דפוק אבל, למה רונל? זה שבתי שהעכבר שלך חמור. נו די, עכשיו אני צריך למצוא שילדים. אני צריך, אין לי קמפיירים. יופי, ולי אין HP. אוהב, בוא אליי, בוא אליי, אני בהר הזה שליד, שיש בו את התיבה, ליד גריזי. אר שיש בו את התיבה. אה, נו, באמת, אני על חצי שיל. אז אתה תהיה על פול? אין ביג בן, אוקיי? אין ביג בן. באחד דבק, לא מבין. אוהב. טוב, אוהב, אני בבניות שלי. וואי, זה קשה, זה מה שאני עושה עכשיו. אוו! מטומטם. יאללה. בלי לחסום. איזה גבר אתה רואה. לא, מבטיח את הגבר, רוני, יש לך מדקיט. זה מל. אתה רוצה פרס נובל על זה?
אוהב די, זה לא מטעה אותי כבר, אני מכיר אותך. מה? מה רונה? אני הרגתי אותו. אנו. לא לקחתי. הם נפלו בטח. אני לא יודע. תחפש אותם. מה אתה רוצה? הם נפלו לך אולי. מאיפה לי? מה אני? יש לי... שמתי GPS עליהם? אז מה אתה חופר לי? לא מבין. יאללה רונל, אתה מולי? או אב. יאללה אוהב. היי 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 די נו אוהב. אתה אוסף חומרים? אוהב אתה צריך שילדים? בוא יש פה סלארפ וביג. יש פה שתי ביגים, שתי ביגים, לא. אוהב אני שנייה יפקי אל תרוג אותי. אני שם לך את הביגים פה. אוהב הנה אני כאן שנייה.
Яло, Ав. מישהו היה חייב לעשות את זה, אני לא מבין. לסגור אותי בכלוב כאילו אני זה חיה. יאללה, אוהבנו. איפה אתה? אה, what the fuck? רגע, אוהב, שנייה. לא בחמץ. רגע, אבל כאילו, זה אם להפיל או לא? באונצרים? טראפים? מה לא, אתה? לא, אם טראפים אפשר, די, נו. גם לי, כאילו יש לי אחד. אז זה לא אשמתי. טוב, נו, בלי טראפים, גם ככה. הלאה. הלאה. למה? כל מה? רונל? אתה חכם. אתה בן אדם אחי? יאללה, בואו נעשה משהו אבל, משעמם. רונל, בואו מולי בילדינג פייט אתה. מה? כן, יש לי סנייפר אוהב. אז למה אתה? זה לא ליד הביג בן, יא אחמר. זה לא, אין שם, זה כחול. זה לא בסביבה, זה בחנות אפילו, איך אחמר. אז מה אתה אומר בסביבות ביג בן? ואין שם. שלי מיניגן זה נחשב? די, באמת, רוני? מה אתה דפוק? למה נראה לך שקשה רצח? כן, אפשר להרוס את כל הבניות גם ולמות מפול דמיד. מה בלי בניות? לא, נו באמת, נחת איירדרופ כאן על הדבר הזה. יצא לי מיניגן. אני בודק פה במכונה בלוטליק, what the fuck. אמורות להיות כאן שתי מכונות. לא? אחת. נו. שמעו, בואו נצא, נעשה עוד פלייגרונד של סנייפים רק. רגע, אוהב, לא הבנתי, אז למה אחרי הפעם הראשונה אתה רצית שנעשה פלייגרונד? אה?
Lien Sniper. Ma? ¿Qué? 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 Ani, ani. Ani, ani lo belut le quiero, ani lad. What the fuck? Es que nerd drop, nerd torto. מי שומע את זה? דפק די, יצא לי גרנייד לנצ'ר. What the fuck? הכל בסדר עם אנשים היום? כולם יודעים מה זה. יו, רונל, שמעת? הוא יודע מה זה האיירדרופ האדום. אוהב, אתה יודע שאני עדיין בלייב, כן? מישהו שנת... שמעת? וואי! וואי, אני זוכר שיש כאן מכונה, אני לא זוכר רק איפה. בלייזי. מישהו זוכר איפה יש בלייזי מכונה? אה, הנה, הנה, הנה. יש כאן כחול, יש כאן כחול. בבקשה, אנטינג. אני לא מאמין. מכונה, שתיים באונצרים. מה, איפה האיירדרופ? די, די, אני פתחתי כבר איזה 5 איירדרופים. אוהב, תביא אותו לרונל, אני אולי אמצא. שמעו, אם אני מוצא אנטינג רייפל אני משתמש בו, אני חייב. מה, מצאת אנטינג רייפל? מצאת ממזמן? אה, כן, אפשר? אה, אוקיי. איפה אתם בדיוק? טוב, אני בא לטילטד. אוהב, איפה אתה? פלזנט? אז בוא, בוא. אה, די... אז מה, אסור שתי סנייפרים, לא? מה, אבל זה צ'יטים, מה זה דאבל סנייפר?
А. А не ба. Есть пердроп. Йо, выкша снайп. Штер дропим ляд лама. Воу! טוב, אני בטילטד עוד שנייה. למה יצא לי שני פי 90? What the fuck, יש לי 5 ביגים. רוני, יש לי 5 פאקינג ביגים. אוו, אז תן לי אחד, כאילו, אחד ו... רונן, מי הרס הרגע את האצטדיון? מי הרס הרגע את האצטדיון? אוהב, יאללה, בוא, בוא לטילטד, נו. רונן, גם אתה? רגע רונל, אתה רוצה, אז אפשר את השני סנייפרים? כאילו את שני האנטינגים? אה, אסור דאבל? אז יופי. תתחילו לבנות, יאללה, תתחילו לבנות. אה, בגלל זה שמתם פה את הלאנץ' באונס? מי שם את הלאנץ' באונסר המפגר הזה? אי אפשר! אתה דפוק? בוא תעשה. What the fuck? אה, אוקיי. You here, boy? אה! רונל תן, אנטינג, רונל אנטינג. אני מקס. עזוב, עזוב, עזוב רונל. בוא, יש פה ביגים נראה לי. יש שם נראה לי סלאר פה, משהו. אוקיי. שמוע, אני על 6 ביגים ו-2 מדגים. לא, אין לי כוח. אז בואו נוריד פשוט לכולם שיהיו 50. רוני, זה גם ככה לא משנה, כי אתה 3 שוט. 3 פעמים. אה, לא, וואלה, אם אתה 100? אז שמעו, אז ש... מה אתה צוחק? אז בוא קח. אז תחפש שילדים, למה פאקינג מצאת שני סנייפרים ולא מצאת שילדים? מה לא אוהב? קח. יאללה, נו בואו ללוטלייק, יש לנו רבע שעה רק. טוב, אני מתחיל לבנות את זה, יאללה. Thank you.
Vabbè. Ma... Buga buga! Louga buga, louga buga, não me sabe. Eis a guerra, Rony. Que? Já chamo. Que one shot! What the fuck? Imale. Bueno, te deja acá. גם לך יש הנטינג רייפל, בחוץ? הלו. מאיפה? הוא מכוון עלינו, רונל, הוא מכוון אבל. Yo! Yo! Ach ya, mata ni dhaf, ha? מה זה? הוא יורה עליי משהו אחר, הוא יורה עליי עם דיגל, רונל. אחי, איך אתה מתאים? איך אתה מתאים כזה מהר? מה זה אחר? כי אתה רצית, היה לך עוד הנטינג רייפל, יא דפוק. לא כיוונתי, מבטיח לא כיוונתי. אוהב, אתה ראית שלא כיוונתי אפילו.
Domani fu. Oh! Oh! Oh, nice, nice. Che ha? Fefe. Ma che 50. Dai, dai, alti rubi, alti rubi, alti rubi. Ma? טוב, יאללה, אני מוכן. מה? וואה, באמת לתוך הדלת? אוו! איפה אתה? אין אתה. וואו! די, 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 עזבו לבנות, די. נו, די, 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 נו, עזבו. אני מוריד את זה, אני מוריד את זה. לי. וואו, בואי. די רון, אם אתה דפוק. What the fuck, די. נו, למה אכפת לך מי? וואו, די, זה בלי לבנות. די, וואו. אבל זה בלי בניות. אה, זה אתה? מה? מה אני לא אוהב? אוהב, זה בלי בניות. אה, זה אתה? אני לא מבין מי זה מי, די. אוו! אוו! זה היה ב-360! אוהב, אני בסטרים. אוהב, אני בסטרים. רונל, אני עשיתי, רונל, נתתי לו 360 הדשוט. מ-43 מטר. רונל, בוא, יש פה ביג. רונל, בוא, יש פה ביג. או, דיים. טוב, רונל, בוא, קח שילדים. בואו, קחו שניכם שילדים. רונל, בוא. רונל, אל תהרוג אותי, אוהב. רונל. רונל. יאללה. תהרסו את זה, תהרסו את זה.
אוהב, אני בלייב עכשיו, אתה קולט? אחי, אוהב, לשלוח את זה, אני יכול לשלוח את זה ב-CC, אני לא צוחק. בוא כך. כך. וואו, זה בא לך בין הרגליים. די, אוהב, זה בלי לבנות. זה רונל, די, כבר שניכם גם איתי מסריחים. מה? נא, וואו. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מאחוריך. די, די, נו. אוקיי, What the fuck? נו מה? זה ילד אפס. כן, מה הוא דפוק? כולה נתתי לו סנייפ, אז הוא מתחיל ישר לראות עם אמפו. וואו, זה היה קרוב. טוב, אין לי כוח, עכשיו אני פוגע. רגע, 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 תן לי לקפוץ שנייה במקום. נו מה, הוא דפוק? רונל, בוא, בוא, בוא אחריי, רונל, בוא אחריי, רונל. אתה יודע מה אני. בוא. אני יודע. איפה הוא בכלל? חכה שנייה רוני, חכה. כן, זה ילד. כולה הרגו אותו, אז הוא ישר... יאללה, אני מתחיל לתקוף עם מאיה. ככה הוא בדיוק. רונל הוא, רונל הוא הולך ל... רונל הוא הולך לזה של ההתחלה. כאילו לדסטי, להרלי הדסטי. הוא קפץ הרגע בלנצ'פד. וואו. וואו!
אני שומע צעדים שלו. בוא, רונה. כן, זה אני. רונה, אני עם התיק של הרייבן. וואל פה, בוא. איזה נגר. איפה הוא אבל? אני לא מבין. סתם נגע. אני. בואו נמנה בו. לא. וואט דה פאק, לא עוד כמה איירדרופים. אני רואה אותו. רונל, תן את זה שנייה, רונל. רונל, בוא. רונל בול פה. רונל, שאתה מוכן? אוי לא, שכחתי לעשות את זה. יאללה. רונל, זוז. What the fuck? בוא חי. אוקיי, הוא פה, הוא פה. הוא עף בלאנץ' ב... איזה נגר. רונל, אם אתה לא בזון, אתה לא צריך לפחד מנגרים. כן, אני אריד. תבנה לה, רונל. רונל, הוא משחק, הוא לא הלך. אני לא יודע. אחי, איפה? הוא נראה לי בבוש. כן, יש פה מלא. מול פה רונל. רונל, יש לך קוזיס? בוא, מהר רונל. מה אתה מפגר? כן. רונל, איכשהו אתה. וואי, איזה נגר, אתה בדו? רונל, בל... אה?
он или арбу.